אז אחלה, אז מקווה שכולם פה, גם מקשיבים. נתחיל בכמה טיפים ככה, להתחמם, מה שנקרא. אז בהמשך לאיזושהי שאלה שעלתה לנו בשיעור הקודם, על עניין של טקסט וואפ, טקסט ראפ, ואיך בעצם משנים את ה... את המסלול בהתאם לנגיד לאיזשהו אובייקט בתמונה, אז חשבתי להתחיל בזה. ניקח איזושהי תמונה, נכניס אותה לתוך הקובץ, אם נכניס אותה ככה היא תהיה כמובן מאוד מאוד ככה גדולה. מה שאנחנו יכולים לעשות זה לקחת איזשהו פריים כזה, מהפריים טול, יש פריימים עגולים, ניקח את הפריים המלבני הרגיל, ניקח איזשהו פריים, ואז מתוך התיקייה אני יכול ממש לגרור לתוך הפריים, והתמונה תיכנס. כמו שאתם רואים, צריך לתת לה, נקרא אותו fill frame, proportionally. אפשר לשחק פה עם האופציות, לראות מה כל אופציה עושה. אנחנו לא רוצים למתוח את התמונה, אז נשאר בצורה הזאת. ותמיד אפשר לגשת לתמונה עם דאבל קליק, פנימה יותר. ולהזיז אותה ככה למעלה ולמטה לפי הצרכים שלנו. כל החלופין, פשוט לבחור את הפריים ולהגדיל ולהקטין אותו. ממש ככה. אחלה, אז יש לנו תמונה, בואו נוסיף טקסט. אז אני לוחץ T כדי להגיע לכלי של הטקסט. הנה הוא גם מסומן פה. מתחיל לגרור ככה ולסמן איזושהי תבע טקסט. נוצרת מקה, אז אני הולך לטייפ, fill with placeholder text, ככה כדי שיהיה לנו מלא מלא טקסט לעבוד איתו. סבבה. עד כאן אנחנו יודעים. עכשיו אנחנו רוצים בעצם לייצר את הטקסט ראפ הזה. יכול להיות שבשביל הדוגמה אני קצת אגדיל את הטקסט כדי שנראה אותו יותר טוב, וגם את התמונה אני אולי טיפה אקטין, ככה עם קונטרול ושיפט ביחד. כדי שבאמת נראה עוד מעט את הטקסט, נראה את הטקסט ואני אקטין אותו. בעצם ככה מגיע סביב האובייקטים שלנו. נחזר את זה עוד טיפה. ובעצם את החלונית של הטקסט ראפ אנחנו מכירים בעצם, הימית, או מי שיצטרף עכשיו. את החלונית הזאת אנחנו מכירים, אוקיי? דרך ג' דרך window text wrap. ובעצם נותנת לנו להכיל את הטקסט wrap הזה עכשיו על התמונה. אם בחרתי את התמונה ואני ככה מחליף לאופציה הזאת, פה זה בלי טקסט wrap, מחליף לאופציה הזאת, כל הטקסט ככה נדחף הצידה. את העניין הזה אנחנו מכירים, אנחנו יכולים גם לשחק עם המרווח. נכון? המרווח בעצם שיהיה 5 מילימטר. עם כל צד אפשר להוריד את הנעילה ולהגיד שרק רק מצד אחד, צד ימין, צד שמאל, וכל הצדדים. אבל אנחנו רוצים בעצם לבחור את האופציה השלישית, Round Object Shape. כשאנחנו נבחר את זה, יש לנו כאן שתי דרופדאונס בעצם שאפשר לשחק איתן. אחד מדבר על מאיזה צד אנחנו עושים את הראפ, והשני אומר מאיזה, איפה המסגרת הולכת, וזה הנושא שלנו פה, אנחנו רוצים לשחק עם המסגרת בעצם. אז יש לנו detect edges בעצם, שכרגע הוא לא, משום מה הוא לא עובד לנו, הוא לא מזהה לנו את האובייקט, אבל מה שאנחנו רוצים, אני חוזר לבאונדינג בוקס שהיינו בו לפני זה, MS קליפינג, סליחה, אנחנו רוצים בעצם לעשות את הדבר הבא, וזה העניין. קרב טיפה כדי שנראה את זה יותר טוב. בעצם לבחור את התמונה, אנחנו על האופציה הזאת של wrap around object shape, ולעשות דאבל קליק. דאבל קליק, רגע, ולהיות, אוקיי, להיות על הכלי של ה-direct selection, זה העניין. בעצם מה שעשינו דאבל קליק עם ה-direct selection, יש לנו כאן את המסלול הזה, שכרגע אני אתרפס אותו, אני לא משחרר, המסלול הכחול הזה, שאומר לנו בעצם איפה הראפ, רגע, סליחה, זה,
רגע, נגיע לזה. הנה. המסלול שאומר לנו לאיפה הרפ מגיע, כחול הזה, הקטן. ייקח, כמו שלקח לי כמה פעמים ככה למצוא אותו, אני מאמין שגם לכם, אבל ממש בצבע ככה כחול בהיר. וככה אפשר בעצם, אם אנחנו עם ה-Direct Selection, נתחיל להזיז את המסגרת. אז נגיד ואנחנו רוצים לעשות רפ סביב הצורות פה של התמונה, נכון? זאת המטרה שלנו כאן. אנחנו יכולים ממש להתחיל לשחק פה עם הקו, אבל אנחנו צריכים להוסיף לו עוד נקודות. וגם היינו רוצים לשלוט גם בעיכול, נכון? שזה לא יהיה כזה קו ישר. אז בשביל זה, בשביל קודם כל להקל קצת את, את העניין הזה, אנחנו עדיין עם ה-Direct Selection, לא פיניתי כלי, קצת על קונטרול ועל ביחד. ואז מתחלף לנו הסמן לכלי השפיצי הזה, ואני פשוט תופס את הנקודה ומותח. ואז משחרר. איך אני בעצם מעגל את, את הנקודה. אם אני רוצה להוסיף נקודה חדשה, יכול לעבור לפנטול, כרגיל עם P, כי זה קו לכל דבר, ולחפש במקום את הכוכבית הזאת שאומרת קו חדש, לחפש את הפלוס. יכול להוסיף בפלוס נקודה, ועוד נקודה, וכאן אולי עוד נקודה, כדי שיהיה לי טיפה יותר נקודות לעבוד איתן. ואני חוזר ל-Direct Selection, A, אוקיי? ואני יכול להתחיל עכשיו לשחק עם הנקודות. קליק אחד כדי לבחור את הנקודה, זה חשוב גם. קליק שני כדי לגרור אותה. ממש בצורה פשוטה. קליק כדי לבחור, קליק כדי להרים. וככה. בא לנו. ואת השאר אתם, אני מאמין שאתם תתדרו. זאת אומרת, להתאים את זה ולשנות את הזווית לפי הידיות. זה עכשיו בצורה חופשית. ואם זה נעלם לנו, אם בחרנו משהו בחוץ, אפשר שוב, קליק אחד על התמונה שלנו עם ה-Direct Selection, כבר רואים את הקו, אפשר לבחור שוב את הנקודות ולהזיז, ואז מגיעים לתוצאה שהיא ככה כזאת, יותר מותאמת לאימג' שאנחנו רואים. אחלה, שאלות לגבי זה, זה היה ברור ההסבר, זה היה טיפה... ככה אני יודע בחלק ההתחלתי שרק מצאנו את הקו, זה היה קצת מסורבל, גם בשבילי. אבל באמת, הכי טוב זה לנסות את זה, מעצמכם. אז תכתבו לי בצ'אט, או שתפתחו את המיקרופון, תגידו לי אם זה הברור, אם זה המובן. אין איזושהי דרך, כי אני זוכרת שאם מראית האחיד יש איזושהי דרך, אתה לא זוכרת אותה איך, כן שזה יבחר לבד את ה... בצורה של האובייקט, בתוך זה יזהה לבד את האובייקט, נכון? נכון. אז זהו, אני חושב שזה תלוי בתמונה. בואי ניקח תמונה שהיא טיפה יותר... אני יודעת שהרקע צריך להיות אחיד. שהרקע צריך להיות אחיד. זהו, פה רקע יחסית אחיד, אז אני לא כל כך יודע למה זה לא מזהה. עכשיו אני אפתח איזשהו פריים, ככה פעם תמונה אחרת, ננסה עם זה. אני אעבור רגע ל-Overprint Preview, כדי שנראה את הכל יותר חד. ויכול להיות שאם עכשיו אני אבחר כאן, ואני אגיד Detect Edges, הנה. אפשר לראות פה שקורה, נכון, פתאום מזהה את העננים, משום מה. ככה. לא, משום מה זה לא... הטקסט צריך להיות מעל, והתמונה פה היא מעל הטקסט. נכון, נכון. אז הנה, הבאתי את הטקסט באמת מעל, והוא כן מגיב פה לעניין הזה. אתם רואים את המסגרת הזאת כאילו, אבל זו לא המסגרת שאנחנו רוצים. אז במקרה הזה אנחנו שוב נלך לחזור לבאונדינג בוקס, ניתן דאבל קליק, נלך לדירקט סלקשן, ונתפוס את הקו הקטן הזה. וזה, שוב זה קרה. אבל כן. מאמין שכשאתם תנסו זה גם אולי יקרה לכם, והנה, בלטון השני הצלחתי. סבבה? בסדר?
תגידו לי בצ'אט, תגידו לי כן, לא. לא הבנתי אז מתי זה כן עובד, מתי לא. זה עובד, פשוט צריך להתעקש איתו, אני אחזור רגע אחור. אני גם לא הבנתי איזה קו אתה מחפש. אז זהו, זה... בגלל זה אמרתי שעדיף שבאמת תנסו את זה בעצמכם. אני כבר ממש מתקרב לפינה הזאת כדי שאולי זה יהיה יותר ברור. אוקיי, שלחצתי על התמונה, דאבל קליק, ועברתי לדירקט סלקשן. יש פה, בטח לא רואים את זה, זה נורא קטן, גם אצלי במסך. אני מאמין שאתם תראו את זה אצלכם. פשוט רואים פה איזושהי מסגרת בצבע כחול ממש בעיר, אפשר פשוט לקחת אותה. אולי פה על הענן רואים את זה? כן? לא? אתם רואים את זה או לא? קודם ללחוץ כאילו דאבל קליק על התמונה עצמה? כן, כן. שוב, אני עושה את זה שוב. זאת התמונה, רגע. זאת התמונה. אפשר פשוט לסמן אותה, אני חושב, לא צריך דאבל קליק. פשוט עוברים לדירקט סלקשן. ואז יש את הסימן הזה של החץ עם הריבוע. לא, לא עם הריבוע, אנחנו רוצים חץ עם קו אולי. לא. זה ממש, אין לי דרך טובה להסביר את זה. העניין זה פשוט לבחור את הקו, להגיע אליו. זה קצת טריקי, גם בשבילי. מה זה? אתה עם החץ השחור. כן, אני רוצה קודם לבחור את התמונה, ואז נתקדם לקדם פנימה. החץ הלבן. טקסט פשוט מעל, זה כבר מאוד מפריע לי. כן, זה פשוט עניין של לנסות ולהגיע לזה. זה... ברגע שעושים את זה, זה לא בעיה. פשוט צריך לתפוס את זה. ואני, אז זה לא יעבוד לי. אבל אני קודם הצלחתי. גם חבל לי לבזבז את זה את הזמן. אז פשוט גם תנסו את זה לבד, תראו איך זה עובד עבורכם, אולי תמצאו איזושהי שיטה יותר מהירה או יותר ברורה לתפוס את הקו הזה. אבל כן, זה לגמרי דרך העניין הזה של הדירקט סלקשן פשוט. אבל חשוב לוודא שאנחנו גם על ה-wrap around object shape, אוקיי? ומה שמסומן זה, כאילו מה שאתה מסמן זה התמונה, זה לא הטקסט. מה שאני מסמן זה התמונה לגמרי, אני רוצה להשפיע על התמונה. והטקסט צריך להיות תמיד מעל התמונה, או מתחת? מעל. טקסט, מעל. מעל, אוקיי. מעל התמונה. אחלה. אז תנסו את זה, תגידו לי אם הצלחתם, כאילו, עוד מעט גם בזמן של התרגול שתנסו. ותראו אם זה מצליח לכם. אני יודע ששירה, נכון? את שאלת אותי פעם שעברה? כן, כן. אז נסי, תראי אם זה קורה. בינתיים נפתח פוטושופ. אוקיי. הדבר הבא שאני רוצה להראות זה משהו טיפה יותר קליל, טיפה יותר... ככה, מהכלים האלה שהם משפיעים הרבה במינימום מאמץ, אפשר לקרוא לזה. אז אני אקח איזושהי תמונה, אגרור אותה שוב לאזור האפור הזה כאן, כדי שיתפתח לי בחלום משל עצמה, הגודל שלה. ואני רוצה היום לדבר על משהו שנקרא lookup tables. אפשר להגיע לזה דרך... adjustment שנקרא color lookup. מקווה שרואים את זה טוב ושהתפריט הזה הוא בגודל מספיק גדול במסך, אבל אם לא, אז פשוט דרך האייקון של ה-adjustments, שהוא כזה עיגול של חצי-חצי, ו-color lookup. ואז יפתח לנו כמובן adjustment, כמו שאפשר לראות כאן, על גבי שמשפיע למטה לכל השכבות, ואנחנו יכולים לקבוע בעצם איזה adjustment אנחנו... איזה color lookup, סליחה, אנחנו מכילים. אז התוכנה באה עם פריסטים כבר מוכנים. אם אני אבחר אחד, אפשר לראות את השינוי. אני עכשיו מסתיר ומגלה שוב את ה-adjustment הבאמת פשוט הזה, שנותן לנו אפקט כל כך גדול.
זאת אומרת, אני יכול לטייל פה בין כל מיני פריסטים שונים, ולשנות את העמוד של התמונה, את האווירה שלה, וגם כמובן, מה שבפועל זה עושה, זה משתמש בערכים שונים בתוך התמונה, ובעצם יוצר קונטרסט יותר ברור, ונותן לנו פה איזשהו פיל יותר של סרט אולי, פוגי, ערפל, יש פה כל מיני פריסטים, ובאמת מה שטוב זה למצוא את הדבר שבאמת מגביר את את הדברים שכבר קיימים בתמונה. אז פה בחרתי בוורם, משהו שהוא חם יותר, נותן לנו את האפקט הזה. אז זה ככה בשביל לעד הכללי, שיש פה כל מיני פריסטים. עוד דבר שאפשר לעשות זה להביא בעצם מהאינטרנט. אפשר להוריד, כמו שאנחנו יכולים להוריד מברשות לצורך העניין לתוכנה, אנחנו יכולים גם להוריד מה שנקרא LUTs, Lookup Tables. זה בעצם קבצים שהם מכילים בתוכם כבר את הפריסט הזה, את כל הפריסטים שיש כאן, אז אפשר גם להוריד מהאינטרנט. אז הורדתי איזושהי חבילה, יכול לתת לכם את הלינק לאתר הזה. כדוגמה, זה דברים שהם ככה נותנים פיד שהוא קולנועי יותר. נבחר את טיל אנד אורנג' סתם כדי להראות אותו. ממש נותן לנו וייב אחר, פיל אחר לגמרי, מחדד לנו את הצבעים. זה איזשהו טיפול שאפשר לתת לתמונה אחרי שכבר עבדתם עליה, אחרי שכבר בעצם עשיתם את העיצוב שלכם, בין אם עשיתם אותו פוטושופ, או בין אם עשיתם אותו באילוסטרייטור לצורך העניין, אתם תמיד יכולים לעשות אקספורט, נכון? כתמונה. להביא את זה לפוטושופ לעוד חידוד ועוד איזשהו עיבוד. אז הלוקאפ טייבל זה איזשהו פתרון מאוד מאוד מהיר, ומאוד מאוד ככה, אם יש לכם סט של תמונות, 10 אימג'ים, שאתם רוצים להכיל עליהם את אותו אפקט ואת אותו פיל, מה שנקרא, אז הדרך מאוד מאוד יעילה לעשות את זה. מה עוד אני יכול להגיד? שמבחינת ההשפעה, גם מבחינת ההשפעה של הלוקאפ טייבל, של האג'אסמנט הזה, יש לנו עוד חופש עבודה. זאת אומרת, אנחנו יכולים לקבוע שהאופסיטי, במקום שהיא תהיה ב-100%, אפשר להוריד אותה. ואז ההשפעה טיפה פחות ככה חריפה וקיצונית, אפשר טיפה לעדן את זה. אני תמיד חושב שבעניין של צבעים, בעניין של color correction כזה, צריך להיות עדינים. אז לא להגזים, ותמיד אופסיטי אפשר להוסיף, אפשר תמיד להוסיף אופסיטי ל-adjustment layer הזאת. עוד משהו שאפשר לעשות, כל adjustment layer, לפחות רוב ה-adjustments שאנחנו נפתח, באים עם איזשהו, מה שנקרא mask, אוקיי? כרגע היא הכל לבן, זאת אומרת שה-adjustment משפיע על כל הפריים, על כל התמונה, אבל כמו שאנחנו יודעים, או לא, יכולים לעבוד עם mask בעזרת מברשת, זאת אומרת, אם עכשיו אני אחליף לכלי של הברש, מאמין שאתם רואים את הגודל של המברשת כרגע שבחרתי, אנחנו יכולים בעצם לחק עם האזורים שבהם האג'אסמנט הזה משפיע, ואיך הוא משפיע. זאת אומרת, אם עכשיו אני אבחר את האזור הזה של הרוכב, ואני כרגע על ברש, רך כזה מאוד, ואני מצייר עם צבע שחור. ועכשיו ציירתי, אני מצייר אפילו עוד פעם כדי שזה יותר ברור. אפשר לראות פה, אני מקווה שרואים את זה, האזור שבעצם כרגע אנחנו לא משפיעים עליו. אז נניח והייתי רוצה להגיד, אז אני רוצה להשפיע רק על אזורים מאוד ספציפיים בעזרת ה-LUT הזה, בעזרת ה-Lookup Table, אז אני יכול פשוט ללחוץ על Invert, אוקיי? שנמצא כאן, וה-Invert הזה בעצם, כמו שאתם יכולים גם לראות כאן בצלמית של המאסק, ממש הופך לי את כל המאסק. זה נגטיב. זאת אומרת, האזורים הלבנים זה האזורים שכרגע המאסק משפיע עליהם. אני יכול גם ללחוץ על X, שבעצם מחליף לי כאן, בין השחור ללבן, אחזור לברש, ואני יכול לצייר לי את ה... בעזרת הלבן, יכול לצייר לי את האזורים שבהם ה-LUT הזה, ה-adjustment layer שלי הולך להשפיע.
אז אם אני רוצה להדגיש יותר את האזור של השביל ואת האזור של, של האובייקט שכרגע אני רוצה לכוון את העין אליו, אז אני יכול בעזרת המאסק, אפשר ממש לראות כאן את ה... אני לוחץ Alt ו... וקליק, לראות את האזורים שבהם המאסק מופיע. אז ממצב כזה הגענו למצב כזה, מאוד בקלות. שאלות בינתיים, אני כאילו מדבר ואני רץ, אבל אני מקווה שזה בקצב גם שלכם. יקנו לי איזה פידבק שאני יודע אם זה קצב יש טוב. לך. כאילו לא כל כך רואים את ההבדל בין מה שעם עין לבלי עין, אני פשוט רואה את זה אותו דבר. אוקיי, עכשיו קיביתי, תראי. פעלתי. אוקיי. עם עין יותר כתוב. אבל לי יש שאלה אחרת, כאילו מעבר לכל מקרה לגופו, שזאת כנראה תהיה התשובה, אבל בכל זאת, מתי משתמשים בזה, מתי משתמשים ב-Levels, מתי משתמשים ב-U-Situation, שתכלס בגדול אפשר להגיע פחות או יותר לאותה תוצאה. לאותו דבר, באותה תוצאה, כן. כן, פשוט כאן יש לכם איזשהו... למה להשתמש ב-Lookup Tables? כי יש לכם... כי זה מוכן מראש. כן, יש לי הגדרה שקודם כל מוכנה מראש, ואתם יכולות, במקום כל פעם, מה שנקרא, לשנות הערכים. נגיד, יש לכם עכשיו 20 תמונות שאתם רוצים לאחד ביניהם את הלוק, אוקיי? יש לכם עכשיו, לא יודע מה, אתם יוצרות באנרים, ויש לכם... בעצם מלא אימג'ים שכולם צריכים לקבל את אותו חיזוק של צבעים ואת אותו... אבל זה ישפיע על כל תמונה אחרת בהתאם לגוונים של התמונה, זה לא משנה, גם אם אני אשים לה את אותו אפקט עם אותם ערכים, ברגע שהתמונה המקורית היא בגוונים שונים, סיטורציה שונה, אז כאילו זה לא ישפיע אותו דבר. לצורך העניין כן, זה מה שה-LUT הזה, זה מה שהלוק הטיבל עושה. לקח מפה איזושהי תמונה... כאילו הכוונה שכל התמונות יקבלו את אותו... זה אותו וייב. נכון, כן. קח משהו כזה. סתם, לצורך העניין, כן? ננסה איכשהו להציג את זה בצורה משהו עד לצד כזה. אתה כאילו צריך לקחת את זה ימינה, כי המסכה היא ימין, לא? גם, נכון, גם בעצם המסכה משפיעה, אבל אני עוד מעט הולך בעצם לנקות את המסכה. ככה. אז בעצם, קודם כל אני חוזר עכשיו למסכה. אני רוצה להגיד למסכה, אני אצבע את כולה בלבן בעצם. הכי בצורה ככה נקרא. אז כן, זה נותן איזשהו, זה בעצם משתמש שוב, אם אני אפתח איזשהו אחד יותר ככה ברור, ניקח לוקאפ טייבל, ונגיד לו בלוז. לא מספיק ברור בשביל הדוגמה שלנו. אוקיי. זה אחד מאוד חזק, כאילו. אז זה לא כל כך משנה מה הצבעים שקיימים לנו. זה יחזק את זה באיזושהי צורה. נכון, זה לא מביא את זה לאותם גוונים, כי גם התמונות צריכות להיות בסוף עם איזשהו... אם אנחנו רוצים ליצור איזשהו מראה אחיד, אז ברור שנבחר אימג'ים באמת, שיש להם אופי דומה. כאילו זה אימג' של מוצר, וזה בכלל שטח, כאילו. אבל... השאלה אם יש איזשהם מקרים מסוימים שמשתמשים בזה יותר, ב-adjustment הזה יותר. מקרים מסוימים? מה זאת אומרת? לא, השאלה כאילו מתי... השאלה אם זה מה אני מעדיפה מבין השלישייה להשתמש, מה יותר נוח לי, למה... מה, בין זה לבין משהו אחר? Levels לבין you וסיטואשן שתכלס פחות או יותר אותו דבר אפשר להגיע. כן, זה עניין של נוחות. לא, דווקא לא.
אתם יכולות לעשות קולורייז ועכשיו לצבוע, אבל קודם כל זה משהו אחר לגמרי. אבל להגיע למראה הזה, זאת אומרת של משהו שהוא... או משהו ליותר ווינטר, הנה. משהו יותר קר, כאילו. זה אולי לא הדוגמה הכי טובה. אבל כדי להגיע למשהו כזה שמשחק עם הגוונים השונים, אבל עדיין שומר על הגוונים המקוריים, אני לא חושב שאפשר להגיע לזה דרך use saturation. ודרך levels אתה כן יכול. תראו לי. דרך levels אתה יכול. יכול להיות, אבל זה לא העניין. העניין הוא שיש לכם פה עוד איזשהו כלי, שבעצם נותן לכם, באמת, קודם כל להוריד פריסטים מהאינטרנט כבר. זה ברור שיש, שזה כלי נוסף ונותן את האפקט שלו. השאלה אם יש איזשהם מקרים מסוימים שיותר... נהוג להשתמש בו. אני לא יודע להגיד, לא יודע לענות על זה, אם זה נהוג או לא, או לא, או לא נהוג. אני יודע שזה איזשהו משהו שיכול ליישר קו על הרבה תמונות לצורך העניין. אבל אין לי איזושהי, אם תראי לי סיטואציה ותגידי לי, טוב, זה האימג' שלי ואני רוצה להגיע מ-A ל-B, מכאן לכאן, אז אני יכול להגיד לך, תראי, אם את רוצה לשמור עדיין על ה... על הערכים של התמונה, על הצבעוניות, אבל לשנות את האווירה, אז תשתמשי בקולור לוקאפ, כי הוא עושה שימוש בכל הגוונים של התמונה. את רוצה להשתמש באיזשהו צבע אחד, תשתמשי ב-use saturation, תשתמשי בקולורייז, ותשני את כל ה... תקחי בעצם את הכל ותהפכי את זה לצבע אחד. תלוי בתוצאה שאת גם רוצה לקבל. אין לי כל מקרה לגופו. כל מקרה לגופו. כן, אין לי איך לענות על השאלה הזאת, זאת אומרת, זה ממש תלוי מקרה. יש לי שאלה. כן, בטח. מה ההבדל בין מה שעשית בהתחלה, כאילו עם מה ששיחקת בין הצבעים, כאילו בין, נקרא לזה, הדוגמיות המוכנות מראש? הפריסטים האלה? כן, מה ההבדל בין זה לשיטות שילוב שיש למטה, איפה שרשום עכשיו נורמל? אוקיי. כי גם פה יש שיטות שילוב. אז מה את אומרת? גם פה, גם שם יש כאילו כמו שיטות שילוב. אז זהו, זה לא בדיוק שיטות שילוב, זה בעצם לקחת, זה בעצם שתי דברים שונים. יש לנו את ההגדרה של התמונה, זאת אומרת, קח את התמונה ותהפוך את הערכים שלה ליותר כחולים, אפשר להגיד. אוקיי. בלנדינג מוד, או השיטת שילוב, בעצם אומרת איך, באיזה דרך הדברים הולכים להשתלב. זאת אומרת, כל המפת הערכים הזאת שכרגע יש כאן, עם האג'אסמנט הזה, איך זה הולך להשתלב? זאת אומרת, זה רגע ל-100%. רואים נכון את ההבדל הכחול הזה? אתם איתי? כן, הכחול זה בעצם מה ששמת למעלה עם הבלו. זה האג'אסמנט. והשיטת שילוב אומרת, תיקח את זה עכשיו, או נורמל, פשוט תשים את זה מעל. אני חושבת שההסבר הוא שה-adjustment זה איזה התאמה את עושה לתמונה, כאילו איזה מניפולציה את מפעילה עליה, וה-blending mode זה איך את משלבת את ההתאמה הזאת על התמונה, על הגוונים שקיימים בה. זה, למשל, אם נגיד תיקח את הדארקר, נגיד, בשיטת שילוב, אז זה כאילו להפוך את התאמה של הכחול לכהה יותר, כאילו זאת הכוונה? משלבת זה בגווניקה. אני לא יודע בדיוק לענות על איך כל שיטת שילוב מתנהגת, אבל בבסיס שלהם, כן, הם לוקחות איזושהי, את הערכים שיש כאן, אוקיי? ובעצם צריך לעשות את זה על משהו, על דוגמה יותר פשוטה, כן? הדארקר וכל המקטע שיש שם פשוט משפיעים על הגוונים הקיים בתמונה, אחרי זה יש את ה... לייטינג, וזה משפיע על הגוונים הבהירים יותר בתמונה, ואז יש לך שילובים אחרים. זאת אומרת, תראו פה אם אני על U, על גוון, או על סאטשוריישן, תראו מה קרה פה בסאטשוריישן, זאת אומרת... זה על מי הוא משפיע? בעצם, על בסיס הגוונים שקיימים כאן, בשיטת שילוב הזאת, קצת כאילו... על בסיס הגוונים האלה, אני מחליט עכשיו לשחק עם הסטורציה. כאילו, זה היה עובד יותר טוב אם הייתי, לצורך העניין, יוצא איזשהו לייר חדש, ניצור איזושהי צורה. ניצור איזושהי צורה, כאילו, שזה יהיה אולי יותר ברור.
הצורה הזאת תהיה, נתים אותה לשחורה. עכשיו, הלייר הזה של, של השחור, אני יכול להגיד לו, שיטת שילוב שלך תהיה, תראו, אם אני מתייחס לגוון, אוקיי? אז בכל מקום, כאילו זה עוד פעם, זה מין טווח של משחור ללבן, זאת אומרת. אם עכשיו אני, אני צריך לתת פה דוגמה עם איזשהו גרדיאנט, אוקיי? ואני אנסה ליצור פה איזשהו... הלכתי לאיבוד. לא, זה קצת, זה ממש כאילו לא במה ש... לא בנושא, אבל אני מנסה איכשהו לענות על זה. זאת אומרת, רגע. יכול לנסות לעזור לך? יש נראה לי כבר אובר שכבות שם. כן, כן. טוב, רגע. בואו רגע נעצור את העניין הזה. את העניין של ה-look-up table, לפני שאנחנו נכנסים יותר עמוק. זה בסדר, זה היה מובן. איך כן. מגדירים look-up table, איך אנחנו... כן. בעצם יכולים לשלב אותו יותר טוב, opacity, גם עליהם דרך אגב, אפשר, איפה זה שעבד לנו טוב? גם עליהם דרך אגב, אפשר להכיל שיטות שילוב. פה שזה, זה נורנג' אוקיי. אם עכשיו אני מכיל על זה שיטת שילוב, אני יכול גם אולי להרבב את זה יותר טוב, משהו כמו סקרין, אוברליי, דברים שבאים מעל, עם opacity נכון, אפשר להגיע גם אולי לתוצאה יותר, יותר עדינה. סבבה? העניין זה של ה-look-up tables? כן. רק הפק. אחלה, אז רגע אני אעצור את ההקלטה שלנו. Stop recording.